סליחה. טוב, אז חשבתי היום לדבר על נושא שהוא ודאי תמיד נכון, מדי פעם לדבר עליו ועורר עליו, בטח בתקופה כזאת של גם פרשת שבוע שלנו, אבל בעיקר אני חושב בתקופה של עולם ה... נקרא הבחירות. יש נקודה, אני חושב, ביסוד עולם היהדות, תכף נראה את ההתייחסות של חז"ל ואת החינוך של הפסוקים. זה דבר נכון תמיד, ודאי וודאי להתעורר על העניין הזה עכשיו, בגלל שעכשיו זה בדיוק בהרבה מובנים, בהרבה נקודות הפוך מזה, ננסה לדבר עליו. הדברים מתחילים בפרשת שבוע שלנו, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ויאמר אדוני אל משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על לוחות הדברים אשר היו לוחות לראשונים אשר שיברת, ויהיה נכון לבוקר, והיית בבוקר על הר סיני, וניצבת לי שם על ראש ההר, ואיש לא יעלה לאימך. יש זו הדגשה, אתה עולה לבד. כפעם קודמת הוא עלה לבד. מה הדגשת ואיש לא יעלה לאימך? אומר רש"י, ואיש לא יעלה לאימך, הראשונות, על ידי שהיו בתשועות וקולות וקהילות, שלטה בהם עין רעה. אין לך יפה מן הצניעות. ופה יש הגדרה מאוד מעניינת לנושא של צניעות. רש"י אומר, חז"ל, לומדים פה מהפסוק, שהסיבה, רק אתם מפורש, כיוון שלוחות ראשונים היו בקולות וברקים וקהילות ומקהלות, שלטה בהם עין רעה, ולכן שלא כתוב בעצם, אבל בעצם זה מה שכתוב, הם לא שרדו. הם לא שרדו. למרות שהיו גבוהים במעלה יותר מלוחות שניים, הם לא שרדו כי הם היו בפרסום גדול. אין לך יפה מן הצניעות. הדבר הזה לא אמור רק לגבי לוחות. הגמרא מסכת תמיד אומרת, פה כמה ביטויים, אחד הביטויים בין היתר, מה יעשה האדם מה יעשה האדם וימות, יחיה את עצמו. מה יעשה האדם וימות, יחיה את עצמו. אומר המפרש, יחיה את עצמו, יגביה את עצמו. מתוך כך יתנו בו הבריות עין רעה, ויקנאו בו וימות. ולימדו חכמים, שאדם הרוצה שיחיה, ישפיל את עצמו, ירחמו עליו הבריות, ויחיה שנים הרבה. ומגאווה ימנע את עצמו שלא יקצרו ימיו וימות בלא עיתו. בכלל, קושייה בלי קשר. לפעמים רואים במודעות אבל שמודיעים בצער רב על פטירתו בלא עת. מה זה פטירתו בלא עת? כביכול, קדוש ברוך הוא לא שם לב, מלאך המוות לקח איזה אחד ועוד אחד. מה זה בלא עת? זה אדם נפטר, אנחנו מאמינים שאדם נפטר בזמן הזה. רואים שפה מקור, יש פה מקור. ימות בלא איתו. כלומר, באמת, לאדם הזה אומר המפרש בגמרא, היה זמן אחר, הוא היה צריך למות בזמן אחר. אבל כיוון שהוא היה בעל גייבה, הוא היה לו פרסום, היה לו כל מיני עניינים, זה גרם שניתנה בו עין רעה, והוא נפטר בלא עת. לומדים את זה מהלוחות. יש פה הגדרה מעניינת של המושג צניעות. הנביא מיכה בפרק ו', פרק ככה, שווה ככה, נסתכל עליו בעיון, אומר, הגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצניע לכת עם אלוהיך. אתה רוצה את מה טוב? לא זברים. עשות משפט, זאת אומרת, תחלקל את צוות דרך המשפט, אהבת חסד, שזה כאילו ההשלמה או מנוגד למשפט, משפט זה שורת הדין, חסד זה ודאי לא... ויצניע לכת עם אלוקיך. מה זה יצניע לכת עם אלוקיך? אומר המצודות, ויצניע לכת עם אלוקיך, אין שום דבר שחשוב כאילו בעיני השם, כי אם לעשות משפט ולאהוב את הצדק, וללכת עם אלוקיך בדרכי מצוותיו בצנעה, לא בפרסום רב ולהתייעץ. זאת אומרת, גם בדברים שהם דברים של
מצוות, תימנע מפרסום. הרבה גדולי ישראל, ויש לזה מקורות גם בספרים, הקפידו שלא לכתוב את השם שלהם בספרים. מי המחבר? ואם כתבו, אז הרבה פעמים כתבו ברמז, יש אפילו שכתבו שמות אחרים, לא כמו היום, כל רב קודם כל כותב את השם, אחר כך שלא יהיה ספק מי, הוא שם תמונה לה מאחורה, ולא לפרסם. שזה יהיה לשמה, שם שמיים, לא אתה הסיפור, התורה שלך זה הסיפור. צניע לכת עם אלוקיך. כל אחד מבין שהיום אנחנו נמצאים בדור אחר באופן כללי, בטח בתקופת הבחירות שזה... יש מאמץ, אנשים משלמים כסף לעוזר פרלמנטרי רק כדי שידאג לדחוף את התמונה שלך ואת הקול שלך ואת... לכל מקום שאפשר. וזה מה שנקרא רבנות מקברת את בעלי, הגאווה, השליטה, הווה קבל וקיים, אומרת הגמרא. תהיה צנוע, תוריד את הראש, ובזכות זה תתקיים, ולא הפוך. אז מה ההגדרה באמת של צניעות? חשבתי על זה קצת היום. מה ההגדרה של צניעות? זה מושג מאוד שמשתמשים בו בהרבה מובנים. אני חושב ש... עולה מן הדברים שצניעות זה להיות מדויק. כוונה לעשות מה שצריך לעשות בלי כל האריזות מסביב. כן, לוחות הברית בלי האר השן כולו, בלי הקולות וברקים, בלי הפרסום. בלי לוודא שגם כתבו על זה בעיתון אחר כך. כן, כולם זוכרים שהרב אליש הזכר צדיק לברכה. זכינו לראות אותו שנים ארוכות, ראינו, לא צריך לדבר, עוד שכל פעם איכשהו הוא הגיע לנושא הזה של הצניע לכת, היה אפשר לזה פשטות מה זה הצניע לכת. אז אתם לספר, הוא סיפר ש... הוא ראה בחלק מהעיתונים, חלק מהעלונים של הציות הדתית, שמאחורה כל מיני סקירה של כל מיני אירועים, מי התחתן, מי, מתי ומי היה שם, וכל מיני כנסים וכל מיני תקסים. ואז הוא פגש פעם את היהודי הזה שכותב את זה, אז הוא אמר לו בהתפעלות, תראה איך אתה מספיק להיות בכל מקום, כל כך הרבה מקומות בשבוע אחד. אז הוא צחק עליו, הוא צוחק עליו, הוא אמר, לא, באמת, איך אתה זה? אז הוא אמר, אני לא נמצא במקומות. אז הוא אמר לו, אז איך אתה יודע מי היה? מה זאת אומרת? אנשים שולחים לי. מה זאת אומרת? אז הוא אומר, אנשים שנגיד, בן שלהם, הילדים שלהם התחתנו, רוצים שזה יופיע, שולחים תמונה, כותבים מי היה שם, איזה דמויות חשובות, מי ערך את החופה. אז הוא היה תמיד מזדעזע כזה. אנשים, לא רק שנמצאים בדברים האלה, הם אחר כך דואגים שמישהו יקרא את זה, שמישהו יכתוב עליהם, שמישהו יפרסם. למה? זה נקיות, כן? צניעות זה להיות מדויק. בלי כל המעטפת שמסביב. ולכן, כשאדם עושה מצווה, הוא עושה אותה לשם שמיים, אז הוא לא עושה אותה בפרסיה, בצורה שמקבלת כותרות. וזה לא רק זה. הגמרא אומרת, מסכת ברכות, דף ס"ב, אין קוראים צנוע, אלא למי שצנוע בבית הכיסא. לא יודעת הגמרא. בית הגמרא צנוע, זה מי שצנוע גם כשהוא בבית שלו, בחדר הכי פרטי, שאף אחד לא נמצא שם חוץ ממנו. גם שם הוא מתנהג בצניעות. כלפי הגוף שלו. כי הוא, עוד פעם, הוא מדויק, הוא יודע מה חשוב, מה עיקר ומה תפל, אז הוא לא עושה עניין מהגוף. אז הוא צנוע גם בבית הכיסא. צניעות זה לא עניין. רק מה אומרים עליי, או מה לא אומרים עליי. צניעות זה לא רק אתה מול הבחוץ, קודם כל צניעות זה פנימה. איך אני מתנהג בחדרי חדרים? אין אדם שזוכה לתואר צנוע, אלא רק מי שמתנהג בצניעות במקום שאף אחד לא רואה אותו. כלפי עצמו הוא בצניעות. קל וחומר כלפי אחרים. יש סיפור נפלא מאוד, סיפר את זה. זה תלמיד של הרב אליושיב. שהוא חיפש הזדמנות לפגוש את הרב אליושיב, ככה לדבר איתו
בפרטיות, רבי יוסי ופרטיות, זה כל הזמן נכנסים, יוצאים, נכנסים, יוצאים, יוצאים, יוצאים. ואז הוא קלט, הוא עקב אחריו ככה, זה, ואז הוא קלט שרבי יוסי יש פעם בחודש בשבת, אחרי צהריים, רבי יוסי הולך לבד ברגל לכותל המערבי. ואז הוא אומר, יש הזדמנות. הלך איתו. באמת זכה לרגעי חסד גדולים עם אחד מגדולי הדורות. ואחת ההזדמנות הוא שאל אותו, אמר לו, תראה, יש לי כובע שכבר ראה ימים יותר טובים. קצת דהוי וקצת... ואומרים לי שכדאי להחליף אותו בכובע יותר מחדש, כבוד התורה וזה. ואני אגיד לך כבוד הרב, כך הוא אומר לה, אבל יושב, זה לא מעניין אותי, זה לא מטריד אותי. ואם אני צריך לחוש למה שאומרים. אז הוא אמר לו ככה, תראה, אני, אבל יושב, אני זוכר, שלקחו אותי כשהייתי ילד קטן לבית של החפץ חיים זצ"ל לקבל ברכה. הוא אומר, אני זוכר את הכובע של החפץ חיים. אז אני אומר לך שהכובע שלך חדש לעומת הכובע של החפץ חיים. אז במובן הזה, ישן וחדש, תחות רגוע, אין בעיה. אבל, אני ממליץ לך בחום לקנות כובע חדש. ולא, כובע למה... איך זה מסתדר עם הסיפור הזה? הוא אומר, אני אגיד לך למה. לא בגלל מה שאומרים, אלא בגלל שאומרים. אם הכובע שלך מושך תשומת לב, זה כבר סיבה להחליף אותו. האדם אומר צריך לחיות בלי שיראו אותו. להשתדל ללכת בצידי הדרכים, למשוך תשומת לב. ואם מהירים לך על הכובע שהוא ישן, שהוא בלוי, תחליף לחדש ככה, כובע חדש, לכולם יש כובע. לא ידברו עליך. זאת סיבה לקנות, שלא ידברו על הבן אדם. שלא ידברו על הבן אדם. גדולי ישראל היינו עושים הרבה פעמים תפילות שלא ידברו על עצמם. איך מגיעים למדרגה כזאת שהאדם יהיה צנוע? קודם כל, מבחינה פנימית, איך מגיעים? זה אדם יהיה צנוע, אדם יהיה מדויק. כשהוא יהיה בתפילה, הוא יהיה עם ריבונו של עולם בתפילה ולא יסתכל ימינה ושמאלה מה אומרים ומה עושים. שכשהוא הוא עושה איזה משהו, הוא לא ישאל את עצמו האם רואים אותי והאם מפרסמים אותי. איך מגיעים למדרגה כזאת? אז יש כמה כיוונים, אני אגיד כמה בקצרה, כדי שנוכל ללמוד מזה דרכי עבודה באמת. יש גמרא מסכת יומא, מפורסמת מאוד ממקומות שונים, גמרא מסכת יומא, דף מ"ז, מספרת סיפור על אישה אחת. אומרת הגמרא, שהייתה אישה שקראו לה, לא יודעים מה השם שלה, אבל קראו לה אישה הקמחית. אומרת הגמרא, מה היה המיוחד שלה? שלא ראו קורות ביתה את שערות ראשה. מה הכוונה? שהיא, ואגב, יש עד היום נשים כאלה שלובשות כמה כיסוי ראש, כיסוי ראש על כיסוי ראש, לפחות שניים, שמסירות את המטפחת תמיד, השערות מוסתרות, שהקורות של הבית, התקרה, לא הייתה מציאות שראו את שיער ראשה, לא בני ביתה, ואז היא אומרת שהיו... שבע ילדים שהיו כהנים גדולים. מה המטרה? מה רוצים להראות פה? שכהנים גדולים זה אנשים שמרובי בגדים, שמונה בגדים, ואנחנו עכשיו סיימנו את פרשת תצווה, שהבגדים לכבוד תפארת. רואים שיש חשיבות להתנהלות הפנימית של האדם עם עצמו, עם גופו, עם לבושו, עם הוויית חייו, קודם כל בחדרי חדרים. כמו שאמרנו, אין קוראים צנוע, אלא מי שצנוע בית הכיסא. קודם כל, אדם מול עצמו. לפני שאתה מסתכל, ימין, יש כאלה אנשים, לא, אני לא... הוא אומר לו, תחזן, לא, אני לא... פעם היה איזה מישהו ש... איזה כנס רבנים, הציעו, אמרו לו, בוא תגיד, לא, מי אני, מה אני, מי אני? לא, אז... אז התכופף אליו, אחרי גדולי הדור, ככה לחש לאוזן, תקשיב, אתה לא כזה גדול לעשות את עצמך קטן. תגיד עוד כמה פעמים שאתה קטן, בסוף יאמינו לך. יש אנשים שיש להם מה שנקרא, הם בעלי ענווה מקצועיים. הוא בא לנוף במקצועי. הוא יודע, עשיתי את הפה, עוד השם, לא. הוא אומר לא פעם פעמיים, ובעצם הוא צועק בפנים, כן, רק תתפסו אותי, רק תפצירו בי. אז קודם כל, לפני ובחוץ, רואים פה שיש איזה עניין, מתחילים בפנים.
אדם מעצמו מדויק, אמרנו צניעות זה להיות מדויק. המכיר את מקומו קודם כל. מי אני באמת? בלי הרמייה הכי גדולה. זה רמייה עצמית. הרב מדבר על זה באורות התשובה, עשרות מקומות, תשובה של רמייה. שהאדם בעיקר קודם כל מרמה את עצמו. לפי שהוא מרמה את הזולת, הוא מרמה את עצמו. יש כל מיני התנהגויות שליליות שלו, הוא קורא להם בלשון נפילה. משבר, כאילו זה חד פעמי. לא משנה שכל יום, לא, זה... קודם כל תדע את מקומך האמיתי בעולם המידות, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, בקשר לעם ישראל, באהבת התורה. תיגע את מקומך בצורה מדויקת, תהיה מדויק. קודם כל עם עצמך, לא משנה עכשיו אף אחד אחר. צנוע בבית הכיסא. איפה העולם שלך מונח? איפה השאיפות שלך מונחות? בחומר, ברוח? כמה? באמת בצורה מדויקת. לפני העולם שאתה מתכתב עם בחוץ. באמת קודם פה, עם עצמך. וחוץ מזה רואים פה שיש מקום לנהוג ניהוגי צניעות. כלומר, אדם ראוי וצריך שירגיל את עצמו. יש הלכות בשולחן ערוך. איך אדם צריך להתנהג ביחס לגוף שלו ולבגדים שלו? ביום יום, איך אדם ובאיזה צורה הוא מתלבש ככה שפחות מהגוף שלו ייחשף? אם הוא לא שואל למה, זה מעניין. מתחת לשמיכה או בתוך השירותי, מה זה? אף אחד לא רואה, אני בחדר עכשיו. זה קלקול גדול, זה קלקול גדול. זה צריך לדעת, התורה מכוונת למקום אחר. אדם צריך להיות צנוע, מדויק, קודם כל עם עצמו ועם גופו ועם נפשו. אחר כך גם ביחס לזולת, ביחס לחברה. תראו, חז"ל אומרים פה דברים מאוד מאוד חריפים. סגולה, כולם עושים סגולות לאריכות ימים. הולכים לאכול כושר, שותים מעשב חיטה, שותים שמן זית. שמים כל מיני צמידים אדומים מקבר רחל, תורמים לקופת העיר, לא יודע, כל מיני. הנה, כתוב מפורש, אריכות ימים, תהיה צנוע. לוחות הברית שניתנו בקולות וברקים, לוחות הברית האלה לא שרדו. לכן עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, איש על יעלי מר. מסופר ש... כשמאיר שפירא מלובלין בנה את ישיבת לובלין, אז הוא הזמין את אחד העשירים הגדולים שתרם הרבה כסף לישיבה לשים את הנחת האבן הפינה, את הקף מלט הראשונה. במעמד כולה, והיה פה פרסום גדול, הוא בא, שם את ה... אחר כך הוא התיישב שם במזרח עם כל הרבנים, בא אליו אחד, אז אומרים לו, תקשיב. שכוח קודם כל על התרומה לישיבה, כל הכבוד, זה יפה מאוד. אבל אני אגיד לך את האמת. עד היום קינאתי בך. עכשיו שזכית לכל הפרסום, אני כבר לא מקנא בך למה. הרב שך אמר שמצווה שמפורסמת זה כמו להשתמש בכרטיסייה מנוקבת. היא כבר לא שווה כלום. אני לא מקנא בך. הלך לך חצי מהזה בגלל הפרסום. כן, תבינו. מה צריך לחשוב על כל אלה? שמוכנים לתרום בתנאי שתשים להם שלט. מה שיותר גדול, יותר טוב. אבל, אומר לו האדמו"ר, כיוון שאנחנו יודעים שכתוב בחז"ל שמצווה גוררת מצווה, אז כיוון שעשית מצווה עכשיו ותרמת לישיבה, משמע שלפני כן עשית גם מצווה, מצווה גוררת מצווה. את המצווה הקודמת שעשית אף אחד לא יודע. במצווה הזאת אני מקנא בך. אני קורא מצווה מאוד גדולה, שבזכותה עשית מצווה עוד יותר גדולה, שתרמת לישיבה, אבל אני במצווה הזאת לא מקנה כי כבר שרפת אותה בפרסום. לכן, צריך מאוד מאוד להשתדל. קודם כל בנה בפני עצמו. דבר שני, מדי פעם יוצא לי, אחת לשנה, להעיר, דבר שאני מרגיש שהוא לא דרכה של תורה ודרכם של צנועים, שעליהם כתוב את צנועים חוכמה. הסוג משלי אומר, שלמה מלך, חכם באדם, אומר לך, עצה טובה, אתה רוצה חוכמה, ואת צנועים חוכמה. חוכמה יוצאת את הצנועים. וזה אני מרגיש, רואה
בחתונות, שאנשים רוקדים במעגל, יפה, איזה כיף מעגל. זה כזאת צורה גיאומטרית נפלאה, כי כולם שווים, אין ראש ואין סוף, ואין אמצע, ואין מישהו יותר חשוב. נפלא מאוד. אז יש מנהג, אני לא הולך להיות הראשון שישבור אותו, אבל מנהג שלי הוא אישית מאוד קשה, שדוחפים את הראשיבה או את הרבנים לרקוד עם החתן, כאילו אני מומחה לריקוד או משהו, וכולם מושבים, מוחאים כפיים, ועוד יש כאלה קויר ומשתחווים, כאילו בעל פה, לא יודע, אני, אבל יש תיאור שזה כבר נהיה הדין בקידושים, שאם לא רוקדים עם החתן, אני ספק בקידושים, אז אני החתן, ואני מגיע, רוצה לשמח חתן וקלה, אז אם יש לי זכות לשמח חתן וקלה, אז זה בסדר, זה בסדר. אבל זה, נו. אבל מילא אני, שזה הכפרת עוונות שלי, זה אחד. אבל למה כל אחד מרגיש שהדבר הכי חשוב לחתן זה לרקוד איתו? רוקדים במעגל, לא מספיק לו, תופס את החתן באיזה מין, עכשיו אתה תרקוד איתי, אני לא יודע, אני בגן ילדים שלי, על כל דבר כזה נשארים, יש לנו גולם במעגל, אני לא יודע מה ההתלהבות וההתרגשות. אבל זה, הופ, עכשיו. יש כאלה מקדימים לעשות, זה עוד יותר כאלה, שיש להם, זה זריזים מקדימים למצוות, הם לא מחכים לריקוד. אז הם זריזים. אז איך שהחתן יוצא מהקלה, מהחופה, כולו באורות, יוצא ככה, יושב עם זה, נותן יד לקלה כזה, בישנות וזה, ושלום ושלום וזה, יש את ההוא שנדחף, תופס את החתן, מחבק אותו, אח שלי! כאילו, עכשיו החתן רגוע. הוא לא היה רגוע, כל החתונה, הוא שאל, איפה מוישה רבן, איפה היא עוצמה חזה? הגעתי, יופי! עכשיו הוא יחטוף אותו מהקלה, לא ראה אותה השבוע. שנייה, עכשיו הוא התחתן! מה נסגר? זה ההפך מצניעות, זה ההפך מלהיות מדויק. הוא באמת, אתה באמת חושב שזה מה שעכשיו מעניין אותו? לתפוס את החתן, בום! אתה חושב על עצמך. ועל התמונה. שאחר כך אם בכלל תזכה ותוכל להדביק אותה על המקרר, זה פלא פלאות. זה חשוב, זה גם. אם אתה יוצא בלי איזה מגנט, זה תוריד 50 שקל במתנה. מה זה? אני באמת לא מצליח להבין את ה... לא, זה שמחה, שמחה תשמר, תרקוד, מישהו אמר שלא. אבל למה אתה צריך להיות במרכז עכשיו? למה צריך לדחוף? אני לא מבין. אני חושב שזה ההפך מהצניעות. תרקוד, תשמח. יש מעגלים פנימיים יותר הגיוניים, שלא רוצה להיות במעגל בית אבות, אני קורא לזה, אלה שספק הולכים, ספק רוקדים, איזה סוג של צעדה. אז אתה רוצה יותר מהר, בסדר, אני מבין, אבל מה עכשיו? יש משהו. ועץ צנועים חוכמה. לא לנסות להתבלט. אתה רוצה להתבלט במקום חיובי. אתה נותן את כל כולך בצבא, אתה מקבל מצטיין, בסדר גמור. אתה לא עושה את זה בשביל לקבל מצטיין. אתה עושה את זה כי אתה מאמין בקדושת הצבא. ואתה מאמין באידיאלים, ואתה מאמין לתת את כל כולך. וגם ראו את זה ונתנו לך, בסדר. אבל החתירה הזאת היא הפך התורה, תראו מה חז"ל אומרים. פרשה שלנו, אין לך מעלה יותר מן הצניעות. גם בתורה, גם במצוות. אין צורך בכל הדברים האלה. אין צורך כל הזמן לבדוק, ראו אותי. כתבו עליי. אז אני מבין. בפוליטיקה, אם לא כותבים עליך ולא רואים אותך, זה סימן שלא עשית. זה לא שאם כתבו עליך, עשית. לפחות כתבו עליך. אבל אנחנו צריכים, ועכשיו זה ככה חודש וקצת לפני, וזה בטוח משפיע עלינו. האטמוספירה הכללית מתמלאת עכשיו, גם בלשון הרע ורכילות ודברים נוראים. ואגו, והיום אני הייתי, לא משנה עכשיו, סיטואציה, וזה ממש היה מטר לידי, אני אומר לכם, זה היה פשוט נורא ואיום. מלחמות האגו, והשנאה, ומקומות הנפשיים שאנשים מגיעים אליהם בעקבות התחרותיות, זה מחיר שהשם ירחם, באמת השם ירחם. אבל זה משפיע.
השפיע גם עלינו בסוף. צריך מאוד מאוד לנקות את עצמנו. מגיעים לפורים. פורים זה המקום. להוריד את המסיכות. קודם כל לפני עצמנו. ממילא כלפי זולתנו, ואז אפשר לשמוח באמת, תשימו לב. החג שמבטא הכי הרבה את השמחה, את החודש של השמחה. זה מקום שבו אני מרשה לעצמי להיות אני. זה הכי שמח. הכי פחות מסכות, הכי פחות כותרות ותארים ותפקידים. הכי פחות. זכרו, לוחות ראשונים נשברו כי הם היו בקולות וברקים. לוחות שניים, איש לא יעלה עמך, אתה תעלה לבד. ואז יש לזה זכות קיום. צריכים לחדד את הנושא הזה, את הצניעות הפנימית, האישית שלנו, בהתנהגות של צניעות, בדיבור של צניעות, במחשבה של צניעות, בלבוש של צניעות. ממילא גם כלפי חברה של צניעות, ובעזרת השם, נזכה מתוך הצניעות לחוכמה. ערב טוב.